מזמור ל"ב לדוד משכיל. אשרי נשוי פשע כסוי חטאה, אשרי אדם לא יחשוב אדוני לא עוון, ואין ברוחו רמייה. כי החרשתי, בלו עצמי בשאגתי כל היום. כי יומם ולילה תכבד עלי ידיך, נהפך לשדי בחרבוני קיץ סלע. חטאתי אודיעך, ועווני לא כיסיתי. אמרתי, אודה עלי פשעי לאדוני, ואתה נשאת עוון חטאתי סלע. על זאת יתפלל כל חסיד אליך, לעת מצוא רק לשטף מים רבים, אליו לא יגיעו. אתה סתר לי, מצר תצרני, רמנה פלט תסובבני סלע. אשכילך ואורך, בדרך זו תלך, יעצה עליך עיני. אל תהיו כסוס כפרד אין הבין, במתג ורסן עדיו לבלום, בל קרוב אליך. רבים מכאובים לרשע, והבוטח באדוני חסד יסובבנו. שמחו באדוני וגילו צדיקים, והרנינו כל ישרי לב.